פעם האדמור מצאנז היה בשואה, הגיע אליו נאצי, פירק אותו מכות. עד שהנאצי הזה לא ראה שיוצא דם, הוא לא עזב אותו. ומסכן האדמור ככה שוכב על הרצפה, כולו זב דם, ואז ניגש אליו איזה אחד יהודי, כופר. הוא אומר לו, כבוד הרב, מחר בבוקר ב-18, זה היה חג, אתה תגיד ב-18, אתה בחרתנו מכל העמים, או לא? הנה, תראה איך את היהודי נראה זב דם, והגוי ככה כסח. אמר לו האדמור, מחר אני אגיד אתה בחרתנו, יותר בשמחה מאשר כל פעם שהייתי אומר את זה. הוא אומר לו, למה? הוא אומר לו, כי תראה לי לאיפה גוי יכול להגיע, ותראה איך יהודי מתנהג שברגע שהם כסחים אותו, מוריד את הראש, ממשיך הלאה, והיהדות אצלו לא זזה כמלוא נימה.